היי, אוקיי, עכשיו אני נראית כמו פריקית מושלמת. כן, אבל זאת ההחלקה שדיברתי עליה כל הזמן, אתם תאלצו להתרגל לזה. אני מרגישה כמו עצמי שוב. בואו נתחיל. אז קודם כל, לפני שאני מתחילה את הסרטון, אני רק רוצה להגיד שמי שאין לו הומור שחור, כדאי שיצא מהסרטון, כי עומד להיות פה הומור שחור. קצת. אז היום אני עושה לכם סרטון על מה הגרמנים יישמו מאז מלחמת העולם השנייה. האמת שרציתי לעשות את הסרטון הזה מאז שהייתי בגרמניה ועבר הרבה זמן מאז, אבל הנה אני כאן ואני עושה את הסרטון הזה, אז בואו נתחיל. לא כל הקרונות חוזרים ריקים ברכבות, רק חלק. המעליות מרווחות ונראות מזמינות יחסית למשהו שאתה תיכנס אליו ואתה לא תצא ממנו. זאת מלכודת. כמעט מתנו עכשיו כי היה ניסיון התנגשות. רגע. היה ניסיון התנגשות ו... והזמנו מעלית, ואז גילינו שהמעלית שהזמנו היא בעצם דומה לתא גזים והיא הייתה ממש מזוהמת. בנות? תביא. תביא, זהבה. נו, תורך לי. העצים שהם שתלו ביערות לא דליקים יחסית, ככה שאם מישהו תכנן כנקמה לשרוף את היער השחור בגרמניה, זה לא ילך כל כך בקלות. במקום לשרוף, הם מנסים להקפיא אותך ברקבלים פתוחים ביום גשום. אז זאת התוצאה מהמגלשות. כשהם מגלים שאתה מישראל, הם לא נותנים לך בוקס לפנים. הם נותנים ליהודים להיכנס לחנויות. יש לפעמים בכל מיני מקומות שלטים בעברית, ולשם שינוי זה לא אין כניסה ליהודים, אלא יותר בכיוון של תחינה, לאיזשהו דוכן רנדומלי באמצע שום מקום. קדמת, זה פשוט מציק. יהודים יכולים ללכת על המדרכה. הם מורידים מחירים וככה הם מצליחים לרכז בחזרה את כל היהודים בגרמניה. את הגטו הם עושים בהסוואה של חנויות כלבו ענקיות, בתקווה שאתה תיכנס ותאבד בהם ולא תצא מהם. אני לא יכולה די. אוקיי. השמות של הערים ממש דומים אחד לשני. דומים או דומות? דומות. שמות. שמות של הערים דומים / דומות אחד לשני, כדי ש... הטלפון שלי מצלצל. השמות של הערים ממש דומים אחד לשני כדי שתלך לאיבוד בגרמניה לשארית חייך. שמות בסגנון ברוכנבכן ואיכנבכן. זה מה שאני זוכרת לפחות משם. לא ראיתי שמוכרים בובות של היטלר, זה מעולה. לא ראיתי אף אחד שהדביק שפה מלאכותית ועשה הייל היטלר. תמיד היה רק אחד מהשניים, ככה שזה לא יראה חשוד מדי. אין גופות זרוקות באמצע הרחוב, לא במקומות גלויים לפחות. אוקיי, נראה לי שהגזמתי ממש, בואו נסיים את זה כאן. בכל מקרה, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אנדר, תעשו סאב ותעשו לייק אם אהבתם את הסרטון, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.